הצוות, הם צריכים להחליט. אם זה הצוות, יכול להיות אחר כך, שאנחנו עוד נחלק את זה בשניים, יכול להיות, בואו, כרגע נראה את זה כצוות עובד. אם תסתכלו שם, זה הפלט השני. איסוף נתונים. איסוף נתונים. אנחנו אספנו את הנתון, איך זה עוד פעם נקרא? שפת. סתח שלא שווה, לא שייך לאף אחד. זה ידיעה מאוד חשובה, מה שאומר, אם היו צריכים תוכניות בנייה, אז עכשיו כן, נורא יפה, אתה אומר, אני רוצה לעשות משהו, אבל זה לא שייך לך. זאת אומרת, זה כמעט הייתי אומר, תכף אני רואה את זה, כסתח אידיאלי כדי לפעול. ואני מניח שעירייה לא תפריע. מי יכול להפריע? בוא נראה את זה ככה, הדבר היתרון, מה יכול להיות החיסרון? יש איזה חיסרון לזה שצריך? כשכל כל מיני לבוא ולהגיד כשזה שפת, סליחה, אז מי הבעלים? כמו שאפשר לבד בפונים, זה די פשוטה. כשאתה בונה יש בעיה, יש לחלוף בבית פונים. אז אותו דבר כאן, הבעלים, מביאים העירייה, מגישים לעירייה תלונה, והעירייה צריכה לטפל בעניין. לא, אבל בשטח כבר שפת הוא לא מטפלים בעניין. הוא לא, אין... זה שטח פרטי פתוח. אבל של מי אתם יודעים? זה של כל העם. של המבנה? לא, מה? אין קרקע ללא בעלים, אין דבר כזה. לא, אבל זה חלק מהם של המנהל הקהילתי. חלק מהם שייך לבית ספר קשת כמעברים. זה לא הכל, זה כאילו כן שטחים שהם לא שייכים. למשל, החנויות האלו פה לא יודעים אם שייך לבית הופמן או לרעות. כל דבר שם לא. אבל רגע, הרי... זה שטח כמו מדרכה. בעריה כתוב כל חלקה וכל גוש ולמי שייך. אז זה מוגדר כשטח. ומה שייך. אתם הוצאתם כל החלקות. זה מוגדר כשטח פתוח, מה נקרא שטח חום. אמרו לי שזה לא רלוונטי, וזה של העירייה, ולא יהיה, ולא יקום, ולא. אבל זה היה עובדה. רגע, אנחנו עוד לא... אנחנו לא שיעורים? איך? זה גינת שיעורים? כן. פה, שוב, פה זה יותר פשוט. והיה בקי ספר, אני רוצה לראות עירייה, ואתה תגיד, לא. זה דווקא... זה לא, ואין פה שכנים בסביבה, אולי רק הם ינו מזה, אבל בוא נראה ש... ככה אני רואה את זה, אתה מדבר את זה?